מה זה בטירוף, תראה פה מאחוריי מה קורה. זהו, יש הכנות, ולאט לאט בכללי אתה פותח יותר ויותר הופעות. אתה עושה את זה במכוון מהדרגה? כי עברת ממקום יותר אינטימי למקום יותר גדול? כן, רק לפני כמה זה היה, חודשיים, פתחנו את ההופעה עם הלהקה הראשונה. וכבר זה היה טירוף, כבר היה סולד אאוט, אז אתה יודע, אז אנחנו מנסים, אתה יודע, להדליק את הפער, אבל אנחנו בעיקר כל הזמן עושים דברים חדשים. זה לא אומר שפתאום אני לא אחזור לבמות יותר קטנות ויותר גדולות, אני חושב שצריך לעשות הכל כל הזמן. תהיה בלי הפסקה, רק עכשיו סיימת מלא הופעות בפורים, והתחלת לפני הרבה אנשים שאולי לא רכשו פיזית כרטיסים, אבל זה אחרת, זה שונה. מה? מהופעה שרוכשים אליה כרטיסים. או, זה ממש שונה, ההופעה הזאת היא הופעה... אתה יודע, שהקהל שלי בא והחליט שהוא רוצה לבוא לראות אותי, זה הופעה אחרת לגמרי. גם מה שרואים בהופעה הזאת זה דברים שונים. אתה יודע, יש עוד שירים שאנשים לא יכולים לשמוע בהופעות אחרות. לקראת ההופעה הזאת נתנו לקהל הגולשים של פרוגי לבחור את השיר הכי טוב שלך. וואו, אשכרה, מה הם בחרו? אז זהו, אז במקום הראשון הגיע הזוג הזה. וואלה! זאת אומרת, ברור, הזוג הזה זה, אתה יודע, אחד מה... אם היו נותנים לך לדרג, אז מה היית שם כזה בטופ, או לפחות בין הראשון? יו, מה זה קשה, זה כמו לשאול אמא מה הילד שהכי אוהבת. זה קשה לעשות את זה, אתה לא יכול לעשות לי את זה, אל תעשה לי את זה, אבל אני יכול להגיד לך שהשיר שאני הכי אוהב זה שיר שהולך לצאת בקרוב. זה בטוח. אבל הביקורות על ההופעה הקודמת שלך היו ממש מעולות. איך היה לקרוא את כל הפידבק הזה? רגש, אני תמיד עובד, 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 ורק ברגע, רק ברגע, רגע, אני כזה נותן לעצמי קצת להתרגש, ואחר כך אני כבר עובר לדבר הבא. ומשהו בהופעה הזאת גרם לי גם אחר כך לחשוב, וואו, איזה מדהים היה, איזה כיף היה. ממש התרגשתי מזה, ואני בטוח שהיום נהיה אפילו עוד יותר של זה. מה עם דואטים רשמיים כזה? יש משהו שמתוכנן? האמת שיש כל מיני דברים שכאילו שקרו כשהייתי באולפנים עם אנשים וזה, אין איזה משהו שאני יכול לבוא ולהגיד לך עכשיו קונקרטי שאני יכול לספר למצלמה, אבל אני בעיקר חושב שזה מגיע מתוך חיבור אישי. זה כאילו, אתה יודע, הדבר הכי אותנטי והטבעי שקורה באולפן עם איזה מישהו ואחד החברים, אז זה מה שיקרה. אולי עם אחי? אולי עם אחי? מה שיקרה? קודם כל, כולם בעולם מגיע להם לעשות דואט עם אחי, אבל הם צריכים לעשות את זה איתו, הם צריכים להיות פיצ'ר אצלו באלבום. אתה ידוע כאחד כזה שמשנה באמת תספורות כל רגע, יש את זה משהו שמתכנן לנו... תראה, זה אחר כך אני מתכנן משהו? אני לא יודע, אולי... אני לא מתכנן כלום, אני פשוט זורם, וגם זה כזה תוצאה של פשוט זרימה, אני מניח, שזו המילה הכי טובה להגדיר את זה. מה עם משחק? אתה ממשיך לטפח את הקריירה הזאת גם? כן, אני מאוד מאוד אוהב, אתה יודע, מאז ומתמיד מאוד אהבתי משחק. ואני בטוח שבעתיד אני אעשה הרבה דברים שקשורים לזה. גם אם זה דברים שאני יוזם, גם אם זה דברים שהם פרויקטים גדולים שרוצים אותי, אני בטוח שיהיה לי דברים כאלה בעתיד. לטובת מעריצי הסדרה, אחת ולתמיד תהיה עוד עונה ל-PPS או לא? אני לא חושב, אלא אם כן יהיה איזה משהו שונה, ואז אני אהיה הראשון להגיד לכם. ואחרי שנתיים שלא עשית, יש מצב שנראה אותך בפסטיגל שוב? אותו דבר, אני גם לא חושב, אבל אני אף פעם לא אומר לא. אתה יודע, תמיד נראה מה יהיה בעתיד, אני אף פעם לא חוסם כלום. טוב, לסיום שאלת השאלות שבטח שואלים אותך לכל רעיון, מה הסטטוס הזוגי, מרגיש? מה הסטטוס הזוגי? כן. רווק, לא השתנה כלום. למרות החרוש את השמועות בתקופה האחרונה? איזה שמועות היו? על מאיה קייב. לא, לא, אני ומאיה לא ביחד, אבל כן, אני רווק. אני לא עונה, לילה בקומה 28, כוכבים אני מוציא לך שרדונה, אם זה לא דחוף אז אני לא עונה.